הריקוד הבא נקרא רק את, מילים, לחן וביצוע של אמיר בניון. בן בשמאל, בת בימין, הולכים לפנים, הצידה לפנים, הצידה לאחור, מתיחה וסיבוב בסגנון למבדה. אחת לפנים, האחת לאחור, האחורה ופעם שנייה. לאחר הפעם הזו אנחנו מתקדמים בין שמאל לבת ימינה. אחת לאחור, אחת לפנים, משקל, משקל, ומסובבים את הבת. מיד לאחר הסיבוב הבן נכנס פנימה והבת יוצאת, אנחנו לא נתרחק יותר מדי, בשלושה צעדים ושיוף, בקשת, שלושה צעדים שיוף, כפיפה קדימה, ובשני צעדים אנחנו עושים סיבוב וחצי, מסיימים אל מול הבת, אבל קצת רחוקים ממנה. בואו נתחיל את זה מההתחלה. בן בשמאל, בת בימין, חמש, שש, שבע ו... רוב הזמן אני טעו, תוהה, בסדר. מותר לשיר אצלנו, נכון? רק אני לך דואג, אחורה וקדימה משקלים, סובב טבעת וקשת, שלוש שיוף וסיבוב פנים מול פנים. אנחנו עוברים לחלק ב', אני מתקדם אל הבת בשני צעדים, הבן בימין, הבת בשמאל, החלפנו רגל, אחת ושתיים, היא מגישה לו ידיים, מתיחה לאחור ועולים על האצבעות, את אל תעלי כי אז בכלל תהיה יותר גבוה ממני, משקל נופלים, סיכול קדימה, נמתחים, הבת מקיפה את הבן וממשיכה עוד שני צעדים לאחור בזמן שגם הבן. אותו דבר קורה בצד הזה, יד, יד, אחורה ועולים, משקל, סיכול לפנים, נמתחים, שוב מסביב לבן ושני צעדים. לסיום החלק יש לנו קטע מעבר, בן בימין, בת בשמאל, שוב שני צעדים אל הבת זוג. בזמן שאוחזים גבוה ופונים שמאלה שנינו ויש לנו ביט אחד של שהייה וזה הזמן להוריד ידיים, לחבר יד שמאל ליד שמאל ולפנות את יד ימין כדי לבצע את הפזמון. אני עובר לפזמון. משקל וחיבוק, משקל והחלפת מקום. כפיפה לאחור בימין ושני סיכולים יד ויד, מתיחה לאחור עולים, הבת פונה בספירה השמינית ומיד נכנסים למרכז כשאנחנו מעבירים את יד ימין לזה. מה אתה אומר? בסדר ליאור? מעבירים את היד למותן וארבעה צעדים כלפי המרכז. מכאן אני פותח החוצה והיא פותחת פנימה, שוב משקל וחיבוק, משקל והחלפת מקום, כפיפה לאחור ושני סיכולים אחת ושתיים, מתיחה לאחור עולים והיא פונה, ארבעה צעדים כלפי חוץ. לסיום הריקוד יש לנו קטע של שש ספירות, שזה קצת מבלבל, עושים אחורה וקדימה ושני צעדים לכיוון ההתקדמות עם סגירה, מה שמביא את הבן חזרה לחזור לרגל שמאל והבת ימין כדי להתחיל את הריקוד מההתחלה, כי את כל חלק הפזמון רקדנו ברגליים תואמות. בהתחלה אנחנו רוקדים ברגליים נגדיות. עם המוזיקה רק את, אמיר בניון, בבקשה.